שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-30 למרץ 2016, יום של ירח שחור בקשת, לא יום טוב להתחיל דברים חדשים, יום לדאוג לקיים, בלי פגישות ראשונות היום. הירח ייכנס לגדי בערך בשעה 9 בערב, טיפה לפני, ויביא איתו יומיים שהם טובים לעבודה, הם טובים בכלל, לארגן את המוח ואת הראש שלנו וסוף כל סוף לצאת מהאווירה הפורימית ולחזור לאווירה של עבודה טוטל. יש הרגשה בכלל בשמיים בימים האחרונים שאנחנו יכולים להרגיש מאוד מאוד עייפים, אנחנו יכולים להרגיש מותשים, יכולים להרגיש שאנחנו מסיימים את הימים שלנו עם הלשון בחוץ. זה לא זמן קל, ולהתקדם בחיים זה לא קל. ובכלל להתקדם בחיים כשיש כל כך הרבה אנרגיה משתנה בשמיים, שדברים מתחילים ונופלים, צומחים ופתאום משתנים. יש כל הזמן הרגשה של שני צעדים קדימה, צעד לאחור, שני צעדים קדימה, צעד לאחור, וזה מתיש. אבל אסור להיכנע לזה. צריך להבין שבסך הכל אנחנו מקיילים את עצמנו. ובסוף התקופה הזאת, שאני לא אגיד לכם מתי היא תסתיים כי זה יאש אתכם סתם, אנחנו נדע בדיוק לאן אנחנו הולכים. וזה טוב. ואם אנחנו חוזרים רגע להיום, אז יש לנו את מרקורי בתלה בשמיים. הוא במשולש לשבתאי, שזה טוב לנו לעבודה באופן כללי, זה טוב לנו כדי ללמוד להתבטא יותר נכון, זה טוב לנו כדי לבנות את עצמנו רעיונית ומילולית יותר טוב גם בעיני אנשים וגם בעיני עצמנו. אבל היום הוא במרובע לפלוטו בשמיים, שזה הטרנזיט העיקרי של היום. מי שזוכר, כבר דיברנו על מה קורה כשמרקורי הופך להיות במרובע לפלוטו בשמיים, וזה עוד מרקורי בתלה. זה זמן שאנחנו צריכים מאוד להיזהר במילים שלנו, זמן שאנחנו צריכים לשמור על המחשבות שלנו. אנחנו צריכים לא לעשות דרמה מכל דבר, אנחנו צריכים לשמור על עצמנו מפני הדרמה הפנימית. ומאוד להיזהר לא להיות אכזריים, לא להיות רעים, לא להיות ציניים, לא להיות קרים עם המילים שלנו, לא לפגוע באנשים, יותר מדי לא לומר משהו שנצטער עליו אחר כך. והמרקורי הזה גם מתקרב לצמידות עם אורנוס, ולה יש צד חיובי ויש לה צד שלילי. יכולה מצד אחד להגביר את הרצון שלנו למרוד בקיים, להגביר את הרצון שלנו לומר את מה שעל ליבנו, וכי אנחנו כאלה, we were born this way, מה שנקרא, ולא אכפת לנו מה יהיו ההשלכות. אבל מצד שני גם יכולה להביא לנו מחשבה מבריקה, להיות מרהיבים ביכולות המילוליות שלנו, ובאמת לפתור בעיות שעמדו על הפרק בצורה, בחשיבה שהיא יוצאת מהקופסה. באמת המוח שלנו יכול להפוך להיות גאוני בזמן הזה, זה זמן של המצאות. וזה טוב. איך היו ביומיים האחרונים? איך היו היומיים האחרונים? הגיעו אליכם אנשים שלא ראיתם תקופה, התקשרו שוב אנשים שלא הייתם איתם בקשר, במובן עסקי, במובן אישי. נשמח לשמוע. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.